לקנגרו קטן בשן רו, ולאמא שלו, שקוראים לה, לאמא שלו, כן, קוראים קנגה. למי שמכיר את הסיפורים, קנגה הייתה נוהג לתת לבן הקטן שלה תרופה לחיזוק אחרי כל ארוחה. למה? כדי שרוע קטן יגדל ויתחזק. מי מכיר את הסדרה המצוירת של פופאי? פופאי המלאך. זה אפילו יותר ישן. בתור ילד אני זוכר שראיתי את הסדרה המצוירת. וכל פעם שפופ היה נקלע לצרה כלשהי, sort of trouble, או שהוא היה צריך להציל את אהובתו, uh, הוא היה לוחץ על איזה קופסת שימורים מפה, וזה בא לו לפה, והוא היה מתחזק. זה היה קופסת שימורים של טרד. Um, ברגע שהוא נהיה חזק הוא יכול להילחם באויב שלו ולנצח. Enough, אלה שתי דוגמאות ממש קטנות examples, שכבר בתור ילדים means, kids, העולם מלמד אותנו שדי, שכדי להצליח בחיים אנחנו צריכים להיות חזקים. To, uh, בהקשר למדע אנחנו תמיד שומעים שהחזק שורד In uh, science, we are often taught that the strong, the survival of the fittest, or of the strongest. And the weak is being uh, destroyed or uh, left behind. People who are strong can lift up heavy objects. Strong people can dominantly lead big groups. אנשים חזקים יכולים לעמוד על מה שנכון ומה שלא נכון. אלה הם תכונות חיוביות בעיני העולם. Good, um, וכולם צריכים לשאוף אליהם. זה מה שהעולם אומר. אנשים כאלה חזקים מקבלים כבוד והערצה. על היכולות שלהם ועל ההישגים שלהם. קנגה, הקנגרו, האימא, רוצה שהבן שלה יהיה חזק. Kanga, the, the wants her son to be מי מההורים פה לא רוצה שהילדים שלו יגדלו להיות חזקים strong ג'ן, אשתי ואני... רוצים שהילדים שלנו יגדלו ויהיו חזקים. וזו הסיבה שאנחנו גם מכריחים אותם לאכול ירקות ובשר. גם כשהם לא רוצים. זו הגישה של העולם. ויש שיגידו שגם זאת נקודת, הגישה של דבר אלוהים גם כן. אם כי זה לא כל כך נכון. שתי דוגמאות קטנות, אלוהים אומר ליהושע אשר נכנס לנעליים הגדולות של משה. בספר יהושע פרק א', פסוקים 6 ו-7, א', 6 ו-7, אני רק מקריא את ה... שתי מילים ראשונות של פסוק שש, ואז את ההמשך של פסוק שבע. חזק ואמץ, ואז פסוק שבע, רק חזק ואמץ מאוד לשמור לעשות ככל התורה אשר ציווחה משה עבדי. אל תסור ממנו, ימין ושמאל, למען תשכיל בכל אשר תלך. According to all the law which Moses, my servant, commanded you, do not turn from it to the right or to the left so that you may have success wherever you go. So there's a, a commandment on Joshua to be strong and to get stronger. אבל ההקשר הציווי מדבר על לבטוח באלוהים. לציית לו יותר מאשר להיות חזק בכוחות עצמו. עוד דוגמה קטנה, שאול מעודד את תימותאוס, בשנייה לתימותאוס, פרק ב', פסוק אחד. שנייה לתימותאוס, פרק ב', פסוק אחד. ואתה, בני, התחזק בחסד אשר במשיח ישוע. גם פה יש ציווי על תימותאוס להיות חזק. אבל גם כאן ההקשר הוא להתחזק לא בכוח שלו עצמו, אלא בכוח של החסד שנתן לו. again the

Uh, רוצים להיות. אנחנו מתמודדים עם חולשה ביום-יום שלנו. כמעט כולנו פה בחדר הזה לא מתאימים להיות אותן דמויות שהעולם רוצה שנהיה. החטא הורס את הגוף שלנו. החטא הורס את המערכות יחסים שלנו, ולפעמים גם הורס את הנפש שלנו. ועלינו להיות מודעים למגבלות שלנו, limit, lim, uh, ולתת למודעות הזאת לפעול בנו עם ענווה, uh, הבנה שאנחנו חסרי אונים בעצמנו. And understanding that we are helpless on our own. That way we can learn about our need to be depending on Jesus Christ in any way that we decide to go. And also to work on what uh, Paul is teaching us in 2 Corinthians 4. 12, verse 10. 2 Corinthians 12, chapter Verse 10, where it says, For when I am weak, then I am strong. So if you haven't understood the Subject of the lesson until today, until now. It's about weakness in the light of the Word of God. It's a very big subject. We Can talk about it many hours. But I want to focus on one part of Second Corinthians. And to understand Paul the apostle in a bit more. אנחנו צריכים להבין את הרקע של השנייה לקורינתים. אז האיגרת הזאת, השנייה לקורינתים, היא האיגרת השונה ביותר ששאול כתב. למה? כי הקהילה בקורינטים הייתה קהילה צעירה מאוד young, וחסרת בגרות רוחנית. אפשר לומר שהקהילה הייתה פרועה מאוד, חסרת סדר had, uh, really order, וחסרת כבוד כלפי שאול, האב המייסד שלה. במסגרת שתי האיגרות ששאול שלח לקורינתים אנחנו יכולים לראות שהקורינתים היו צריכים ללמוד הכי הרבה ביחס לשאר הקהילות שהוא We כתב עליהן הם היו צריכים ללמוד איך לחיות חיים משיחיים, מה נכון ומה לא נכון, וכמובן הם למדו הכי לאט. יותר מהאפסים, יותר, learned, יותר yeah. מהפיליפים, ואפילו תסלוניקים. באיגרת של שאול הקורינטים, שאול היה צריך להסביר ולהוכיח לקורינתים מה, מה הסמכות שלו, של שאול בתור שליח. To and prove to them what his is as ולמה עליהם, על הקורינתים, לעצב את החיים שלהם לפי הלימוד שלו ולא לפי מורה השקר. מה שקרה זה שבקהילה בקורינטים, היו הרבה מורי שקר. ומשום מה כולם ירדו על שאול. הם צחקו עליו, הם אמרו עליו שהוא לא שליח אמיתי. של המשיח ישוע. הם טענו שהוא חלש ולא בעל סמכות ללמד את דבר אלוהים. אז אתם רואים, שאול היה צריך להתמודד עם שקרים רבים ועליו להוכיח את נאמנותו. הרי הוא אהב אותם כל כך, אבל הם לא אהבו אותו חזרה. הם היו כאילו הילדים הרוחניים שלו. Like ואיזה אבא לא אוהב את הילדים שלו. Kind of אז הביקור הראשון של שאול בקורינטוס היה סביבות 50 עד 52 לספירה. His, 50 52 AD, למשך כשנתיים. הייתה לו התנגדות רבה מאוד uh, בתקופה שלו שם. Uh, he had to deal with a lot of uh, opposition, opposition when he was there. Uh, we can read about that in Acts 18. After about four years, the congregation in Corinth sent a letter to Paul with a few very uh, problematic issues. הנושאים uh, שקשורים לפילוג, division, בהתנהגות מינית <coughs> בלתי הולמת, um, um, okay. um, על התקומה של ישוע, ועוד כמה נושאים. האיגרת הראשונה אל הקורינטים היא המענה של שאול. לאותו מכתב שהם שלחו. ומעט זמן לאחר מכן, הוא ערך להם ביקור חירום כדי לטפל בעניינים האלו. אני קצת מקצר כי אפשר לדבר על זה עוד. שאול שלח את טיטוס, לבדוק כמה בעיות. Uh, he sent Titus to take care and to look at what's going on in the congregation, what the problems of discipline were, were going on. And he got an update from Titus that there are false teachers in this congregation. They are teaching the people that Paul's ministry is a lie. הם אומרים, המורי שקר אומרים ששאול מנסה לנצל את הקהילה ולא לדאוג לה. And, uh, אז האיגרת השנייה לקורינטים שיש לנו פה היא המענה של שאול לאותו מצב. זאת תגובה לאותם מורי שקר ולכל ההאשמות שקיבל על עצם העובדה שהם קוראים לו שליח שקר. באגרת an הזאת, השנייה לקורינתים, שאול מנסה לשכנע את הקורינתים שהוא אוהב אותם. Is, is them, שהוא פתח את הלב שלו אליהם, והוא מבקש מהם לפתוח את ה... לב שלהם אליו, בפרק ו', פסוקים 11 עד 13. לא צריך לפתוח. בפרק 6, 11 עד 13. בששת הפרקים הראשונים של האיגרת, שאול כתב, והוא מראה להם, באיזה לחצים וסבל הוא היה. והוא מראה להם את היושר של השירות שלו. והוא מראה להם את האינטגריטי של המלחמה. סיבה נוספת ללמה שאול כתב את letter, היא כדי לעמוד נגד אותם מורי שקר. שהם בעצם קוראים לו חלש. אפשר לפתוח בפרק י' פסוק 10. שנייה לקורינט עם פרק י' פסוק 10. יש אומרים, אגרותיו אמנם מרשימות ותקיפות. אך בעומדו לפנינו בגופו, הרי הוא חלש ודברו חסר ערך. באגרת אנחנו רואים ששאול מודה באשמה שהוא באמת חלש. כמו שמורי השקר מכנים אותו. אבל הוא מכריז לאורך האיגרת שכאשר הוא חלש, דווקא אז הוא חזק. והוא גם מבטיח שבמידת הצורך הוא גם יפגין את הכוח שנתן לו המשיח מול אותם אנשים. כשיחזור בחזרה לבקר עוד פעם בקורינטין. בנקודה הזאת אנחנו יכולים לקרוא את הקטע שלנו ולהבין טוב יותר מה ששאול אומר ולמה הוא אומר. Why Paul is what he is אז תפתחו בבקשה בשנייה לקורינתים, פרק י"ב, פסוקים 1-10. אני חוזר, שנייה לקורינתים, י"ב, פסוקים 1-10. אני נאלץ להתגאות, אמנם אין בזה מועיל, אך אפנה אל החזיונות ולהתגלויות אשר מאט האדון. אני מכיר איש במשיח, אשר לפני ארבע עשרה שנים נלקח אל הרקיע השלישי, אינני יודע אם בגופו או מחוץ לגופו, האלוהים יודע. אני מכיר איש כזה, אינני יודע אם בגופו או מחוץ לגופו, האלוהים יודע. אשר נלקח אל גן עדן ושמע מילים שאין לבטן, שאסור לאדם למללן. באיש כזה אתגאה, אך בי עצמי לא אתגאה, זולתי בחולשותיי. גם אם ארצה להתגאות, לא אהיה בחזקת כסיל, שכן אדבר אמת. אבל נמנע אני, פן יחשבוני ליותר ממה שרואים בי או שומעים ממני. וכדי שלא אתנשא, בגלל ההתגלויות הנעלות, ניתן לקוץ בבשרי, מלאכו של השטן, להקוטני כדי שלא אתנשא. על זאת, התחננתי שלוש פעמים אל האדון, להסירו ממני. אך הוא אמר לי, די לך חסדי, כי בחולשה תושלם גבורתי. על כן, בשמחה רבה אתגאה בחולשותיי, כדי שתשרה עלי גבורת המשיח. משום כך מרוצה אני בחולשות, בחרפות, במצוקות מחסור, ברדיפות, ובצרות הבאות עלי למען המשיח. כי כאשר אני חלש, דווקא אז. Boasting is necessary, though it is not profitable. But I will go on to visions and revelations of the Lord. I know a man in Christ who, 14 years ago, whether in the body I do not know, or out of the body I do not know, God knows, such a man was caught up to the third heaven. And I know how such a man, whether in the body or apart from the body I do not know, God knows, was caught up into paradise and heard inexpressible words. Which a man is not permitted to speak. On behalf of such a man I will boast, but on my own behalf I will not boast, except in regard to my weaknesses. For if I do wish to boast, I will not be foolish, for I will be speaking the truth. But I refrain from this so that no one will credit me with more than that he sees in me or hears from me. Because of the surpassing greatness of the revelations, for this reason, to keep me from exalting myself, there was given me a thorn in the flesh, a messenger of Satan to torment me. To keep me from exalting myself. Concerning this, I implored the Lord three times that it might leave me. And he has said to me, My grace is sufficient for you, for power is perfected in weakness. Most gladly, therefore, I will rather boast about my weaknesses, so that the power of Christ may dwell, in me, may dwell in me. Therefore, I am well content with weaknesses, with insults, with distresses, with persecutions, with difficulties for Christ's sake. For when I am weak, then I am strong. אז כמו שאתם שומעים משאול, בגלל אותם מורי שקר הוא מתמקד בחולשה שלו. הקטע הזה שאנחנו קראנו עכשיו הוא בעצם השיא של letter. כאשר הוא אומר שכדי שהוא לא יתגאה, ניתן לו קוץ בבשר. אז בפסוק אחד, שאול נאלץ להתפאר גם בחזיונות וגם בגילויים שהוא קיבל מאת האדון. אפשר להבין למה הוא עשה את זה. מורה השקר והיריבים שלו Uh, טענו לידע ולגילויים uh, מיוחדים מאלוהים. שאול קרא תיגר על הטענות שלהם בכך שדיווח על uh, חזיונות גדולים מאלה. Uh, uh, בפסוקים 2-4 קשה לדעת בוודאות אם שאול דיבר על עצמו או על מישהו אחר. בהתחלה זה נראה ששאול דיבר על מישהו אחר. כי הוא אומר, אני מכיר איש במשיח. ייתכן ששאול התייחס לחוויה שמית של אדם אחר. It's possible that he's talking about the experience of someone else. To answer these uh, claims from the false teachers. who all claim to some sort of spiritual experience.: Because that's the way that they convince the Corinthians to believe what they're saying. But <laughs> So, if this is true, that he's talking about someone else, then what he's saying is that the false teachers are not that great because there are other people who have greater experiences than them. But on the other hand, there are many uh, people who read this, and I, th I think that they are right. <laughs> who think that when he's talking about this man in christ who had this experience he's actually talking about himself <laughs> but he's talking about it in a bit, in a, in a bit of an unusual way <laughs> he, because he's saying some very specific things about this revelation הוא יודע בדיוק מתי זה קרה. הוא יודע היכן זה קרה. והוא יודע שנאמרו מילים שאסור להגיד אותם. הוא ועוד בפסוק שבע הוא אומר, וכדי שלא אתנשא בגלל ההתגלויות הנעלות. ובספר 7 of the revelations, to keep me from exalting myself. So, this points to all of these revelations actually being something that he experienced himself. In other words, Paul talked about himself in third person out of uh, humility. <laughs> and more than that, שמורי השקר לא היו עדיפים uh, על שאול ועל הסמכות שלו בתור שליח. ולכן התוכן של הדברים שהוא אומר לא כל כך משנים. וזו הסיבה גם שהוא לא מתאר להם לפרטי פרטים את החוויה הרוחנית הזאת שהוא עבר. This specific, of this שאול, תזכרו, כי שאול uh, כותב את האגרת כדי לשכנע את הקהילה בקורינתים באותנטיות של השירות שלו. לעומת מורי השקר שטוענים שהוא חלש ולא אמין. ואז בפסוקים 5 ו-6 שאול משתמש בקצת אירוניה. הוא מתעקש לא להתפאר בעצמו אלא בחולשותיו. On himself or on his revelations, but in his weaknesses. He said that, yes, if I boasted, I would still be saying the truth. But he also doesn't want to boast because he doesn't want people to think that he is more than he is. Lama. Why? שאול ידע שמאמינים בקורינתים, הם נוטים לרומם גיבורים. ותוך כדי שהוא רושם את זה, הוא מבין שהוא יכול להיראות כמו גיבור בעיניים שלהם. והוא לא רצה שהם ייקחו את זה למקום אה, לא טוב. To to ולכן הוא פונה במהירות לדבר על החולשות שלו. בפסוק שבע, seven, שאול מתאר לקורינטים שהוא אכן התפתה להתפאר ולהתנשא לאור ההתגלויות הנעלות. Uh, tempted to exalt himself and boast based on these revelations that he had had. But, but so that it wouldn't happen, God sent a thorn in his flesh. How does he explain it? How does he describe it? A messenger of Satan. Just like with Job. אבל אלוהים הוא זה שאפשר לשטן להכות את איוב. כך גם הם שאו. אנחנו לא יודעים להגיד בוודאות מה היה הקוצבושר שלו, אבל יש ארבע השערות מרכזיות. הדבר ראשון, אני מתאר לכם אותם. הדבר ראשון, ויש הם משערים ששאול היה בהתמודדות פסיכולוגית פנימית. בעיקר צער עמוק על הרדיפות שבאות על הקהילות שהוא הקים. A persecution of the congregations that he had established. The second theory The second theory is that this thorn in the flesh are the physical enemies that he had. Had raised up against him during the work of his ministry, which includes the persecutions he went through and also the false teachers, I suppose. The third theory The third theory is that this is some sort of uh,

אולי לשאול היו בעיות בעיניים. יש כאלה שחושבים שאולי הייתה לו מחלה כרונית. ויש כאלה שחושבים שהייתה לו איזושהי צליעה או נכות כלשהי. כך או כך. הכי סביר שהיה לו משהו פיזי. שהיה מלווה עם הרבה מאוד כאבים. הם השפיעו עליו מאוד וזה תסכל אותו לאורך השירות שלו. אחרת הוא לא היה קורא לזה קוץ בבשר. בפסוק שמונה, אנחנו עדים לסבל הרב של שאול. במשך ארבע עשר שנים, כמו שאומר בפסוק שתיים. שבמשך 14 שנים שאול סובל מהקוץ בבשר. כי שאול אומר שהוא קיבל את הקוץ בבשר כדי לא להתפאר ולהתגאה בהתגלויות הנעלות uh, שקיבל מאלוהים. He had from God. אז אנחנו מבינים מזה ש... שאול קיבל את הכוס בבשר מיד לאחר ההתגלויות הנעלו. ובתקופה הזאת של ה-14 שנה, הוא סובל. תוך כדי שהוא משרת את אלוהים. הוא סובל והוא בוחר להמשיך לשרת את אלוהים. האם יש אנשים בעולם הזה פה שהם סובלים כרגע? כן. אולי זה כאב פיזי? אולי זה כאב נפשי? אולי זה בעיות בנישואים? ובמשפחה. כאב וסבל הם דוגמאות לחולשה שלנו. וכמו שאמרתי כבר, חולשה היא מנת חלקנו. שאול סבל וביקש לאורך 14 שנים האלה, בתקופות שונות, שאדון ישוע ייקח את זה ממנו. שייקח את הסבל הזה ממנו. כאשר שאול אומר שכבר שלוש פעמים ביקש מאדון, זה לא אומר שהוא התפלל שלוש פעמים, בוקר, צהריים, ערב, ביום אחד. Day, morning, זה אומר כנראה ששאול לקח פסק זמן רציני uh, בשירות שלו עם תפילה רבה, הלל, צום. ובשיחה אישית עם האדון. Years, and and שאול התחנן. Really הוא קרא לברכיים שלו לאדון והוא זועק. במהלך ה-14 שנים האלה. Throughout these 14 years, do we understand what he's saying? And then, verse 9, we finally have God's answer. And he received this answer after those three times. No. And the answer was no. The answer was a bit longer. My grace is. Is sufficient for you. For power is perfected in weakness. So he wasn't healed. But neither was he abandoned. God says it was exactly what Paul needed. So that Paul would continue to serve him faithfully. אם אלוהים היה מרפא אותו, him, כנראה ששאול היה נופל ומגיע למקום שאלוהים לא רוצה שהוא יהיה בו. במילים אחרות, in other words, אלוהים אפשר לשאול לחוות את הסבל הזה כדי לשמור עליו. ואז לאחר שלוש uh, ניסיונות התחננות לאלוהים, Lord, שאול קיבל את התשובה מאלוהים he was, he Lord, והפסיק לבקש רפואה. למה הוא הפסיק? כי הוא סוף סוף הבין את הסיבה למה הוא סובל. את הסיבה שאלוהים אפשר לו את הקוץ בבשר. In his flesh. Do we remember that the false teachers called him weak? Because, from, the, from their perspective, is he, if he's weak, that means that he's not good enough to serve the Corinthians. And that they need to stop listening to him. Because from the, from <laughs> <laughs> because someone who is weak the world says he is not good enough we need to um, we need to radiate strength from the pulpit but it's not true Paul says that with big joy um, most gladly therefore I will rather boast about my weaknesses כי דרך חולשה שאלוהים נתן לו, גבורת המשיח תסרה עליו. כלומר, תהיה עליו. Will will be on him. Uh, המילה ביוונית לתסרה, like, היא אומרים אותה אפיס כנוסה. Is that episkenose? And the, the word really means to set up a tent. Or can we also be translated as a tabernacle? He was probably uh, basing uh, the way he wrote this and thinking of the tabernacle and the way the God's glory was. On the וזה, כתוב, וזה כתוב בשמות מ', 34-38. במילים אחרות, מה שהוא אומר פה, here, שאול למד שהתגאות בחולשה שלו בעצם oh. הביאה את ברכת אלוהים לשכון על חייו. Boasting in his weakness enabled God's glory to dwell on him. And then in verse 10, <coughs> the understanding of this made him uh, rejoice, well, be well content with his weaknesses, and not be sad about it. אפילו עלבונות ממורי השקר, קשיים שבאים עליו, מחסור שפוקד אותו, רדיפות על האמונה שלו, כל אלה היו גורמים לשמחה עבור שאול. בגלל שבזמן חולשות כאלה, שאול למד שככה הוא יכול להיות חזק בכוח של אלוהים. Kind of weakness, מי שמכיר אותי קצת יותר לעומק, more, יודע שאני uh, סובל לאחרונה מחולשות בגוף שלי, חולשות פיזיות. היו ימים שבקושי הייתי יכול לעמוד על הרגליים. לא יכול לעשות פשוט שום דבר. אני לא יכול לעשות שום פעילות שדורשת ממני מאמץ. וזה משפיע כמעט על כל תחום בחיים שלי. מעבודה, לזמן חופשי, to free time, למשפחה שלי. את הסיבה לחולשה הזאת אני עדיין לא יודע. עשיתי הרבה מאוד בדיקות רפואיות, והרופאים עדיין לא יודעים להצביע בדיוק מה זה. חלק מהרופאים אומרים שזה קשור ללחץ, או לעיכול, Digestion issues. Some doctors think it has to do with long COVID. Anything can be true. I suffer now and then, and this, uh, this issue that I don't even know what it is is very frustrating. הם עברו בליבי מחשבות לא כל כך טובות שהביאו אותי למצב לא כל כך טוב. הלחיצו אותי כי אולי יש לי משהו שהוא הרבה יותר מסוכן, שבסופו של דבר גם יכול לקחת את החיים שלי. וזה היה קשה. המסע הזה שאני עובר בחיים שלי עכשיו, right now, הוביל אותי לחפש תשובות מדבר אלוהים, it, it God, לגבי המצב שלי, מסע שבו אלוהים לימד אותי וממשיך ללמד אותי, על החולשה הזאת, about this weakness, על חולשה באופן כללי. אני לא הגעתי לשלמות. ואף אחד לא מבטיח לי שאני גם איש יותר טוב. No והשיעור הזה, אני חושב, מתאים לכל אדם שחווה רגע של חולשה בחיים שלו. לאלה שחווים חולשה עכשיו. שאול מלמד את הקורינטים, ואותנו. Paul is להסתכל על התמונה הגדולה. חולשה וסבל הם מנת חלקנו בתור מאמינים. חולשה מביאה את אלוהים לפעול בחיים שלנו ולשנות אותנו. החולשה מביאה לבגרות רוחנית. ואתם יודעים למה עוד החולשה מביאה? You know החולשה מלמדת אותנו להבין שבלי אלוהים אנחנו פשוט כלום ושום דבר. שאנחנו תלויים בו גם כשאנחנו חלשים him we weak. וגם כשאנחנו חזקים. יש... Uh, ציטוט יפה של סי.אס לואיס מתוך הספר שלו, הבעיה של כאב. אלוהים לוחש לנו בהנאה שלנו, מדבר אלינו במצפון שלנו, אבל צועק בכאב שלנו. זה המגאפון שלו להאיר עולם שהוא חירש. you don't happen to have that quote on I the original in english? thank yes. you. god whispers to us in our pleasure, speaks to us in our conscience, but shouts in our pains. it is his megaphone to rouse a deaf world. Uh, in the light of paul's words, i am convinced that christian life is עלינו uh, uh, להיות חלשים, We need to be weak. כי רק דרך חולשה אלוהים מתחזק בנו. Only weakness, God gets in us. וכאשר אלוהים חזק בנו, And when God is us, זה הוא שמקבל את הכבוד ולא אנחנו. אלוהים לא יאפשר לנו להישאר חזקים. God will not allow us to stay strong. And I'll say that again. God will not allow us to be strong. In this or another, in one or a different way, He will make us weaker. So that we will get to where He wants us to be. וזה יכול להיות על ידי חולשה פיזית, זה יכול להיות נפשי, זה יכול להיות גם בעיות במשפחה, as, as, uh, מחלה סופנית, Or, uh, a, a, a uh, uh, זקנה, uh, הוא יכול להשתמש בהכל. כדי להפוך אותנו לחלשים. אז קהילה יקרה, בבקשה שימו את האדון ישוע במקום הראשון בחיים שלכם. תפסיקו לחשוב רק על עצמכם. תחשבו איך אלוהים יכול להשתמש בי. Think about how can God use me and how can he use my weakness so that he will get the glory. How, what, what, it's not worth it if we are the ones getting the glory. It's not worth it. And even when it looks like everything is uh, we can't even <coughs> that when it feels unbearable אני קורא את המילים של שאול, ואני מתעודד בעובדה שהוא היה שם קודם. התוכן של מה ששאול כותב עוזר לי להבין כי כאשר אני חלש, דווקא אז חזק אני. זה באמת עדיף לי לראות את then i am strong. i want to end with a verse that gets a different meaning when we understand what paul the apostle said. and, and we all know this verse. if you open, please, in Philippians 414.

it's when god gives us the strength. then he is the one who is doing amazing things through us. and he is the one who is getting the glory through our weakness. amen. amen.